של סינגל באופניים. רוכבים באופניים, אפשר לרכב על דרכי ג'יפים. בדרך ג'יפים יש שני קוליס, שני קווים של סימני גלגל. בסינגל טרק יש סימן גלגל אחד. אני בשביל הזה הייתי חלק מהצוות שעסק בבנייה שלו. השביל נבנה על ידי מתנדבים, שחלקם מהאזור, חלק מהסביבה היא קצת יותר רחבה. החלק הזה הוא חלק, הוא של 20 קילומטר, הוא חלק משביל ישראל לאופניים. מאיפה הוא מתחיל? החלק הזה מתחיל בעצם במושב צופר. עם הזמן, כל כמה חודשים מאושר עוד קטע ונפתח, שחלק מהעבודה נעשית על ידי עובדים בשכר, חלק על ידי מתנדבים, חלק בשילוב של שניהם. תמיד בהנחיה של בונה שבילים מוסמך שאמור לתת את ההנחיות לבנייה נכונה של השביל שיחזיק מעמד בפגעי מזג אוויר, שיחזיק מעמד פגעים של רכיבה, שיהיה בטיחותי ושלא פחות חשוב, בגלל שאנחנו מדברים על מוצר תיירותי שיהיה מענה, שיהיה כיף לרכב עליו.